מת אב ומת אלול ומת חומם גם נאסף תשרי ומת אימם. איך אתה מרגיש בתוכך? איך מרגיש בתוכך מסעלי? אני רוצה שתמע שכל העבודה שעשיתי נושאת פירות של אהבת הקיץ הקדומה. יש דרך, זה... אפשר לסכם את זה מילה אחת, התמדה. הכל עובר, הכל עובר. אני חושב שצריך כישרון, זה הבסיס, והמון המון הצלחה. את לאחור. תמיד אותו חלום, חלום בשם מרילו. צביקה פיק היה כוכב הפופ הכי גדול שידעה ישראל בתולדותיה. צביקה פיק, קבלו אותה! הסבון בחם מאוד, דני לא רוצה ביעון, ומברשת השיניים. אורי התנה, בארץ ישנה, לנו שם באופן... את עצמי בעיקר בתור מלחין וזמר. גם שואף לשחק בסרטים ודברים. עד עכשיו לא קיבלתי הצעות רציניות, אבל בינתיים רק בשואו ביזנס. הוא נולד בשם הנריק, עלה לישראל עם משפחתו מפולין כשהיה בן 8 ולמד מוזיקה כבר בילדותו. בנעוריו היה חבר בכמה להקות שניגנו מוזיקה דיסקו והושפעו מלהקות כמו הבי-ג'יז והביטלס. נראה שחוויית העלייה היא שחידדה אצלו את הצורך באהבת הקהל. נורא רציתי להיות כמו הצברים. באתי עולה חדש מפולין, ונורא, נורא רציתי לי, נורא אהבתי את, את השירים האלה ששרים בנוער העובד ובנוער הלומד וכל מיני. לא קיבלו אותי לכל הדברים האלה כמו אחד מכולם. תמיד נותנים לך פה הרגשה, גם במוזיקה, שאתה כאילו לא שייך. הפריצה הגדולה שלו הגיעה כשלוהק לתפקיד הראשי במחזמר שיער בשנת 1970. פיק הגבוה והגבעולי הקפיד לטפח את שערו הארוך ולהופיע בתלבושות שנחשבו חריגות בנוף הישראלי באותה תקופה. צביקוש. מה? נורא יפה מה שאתה לובש. תודה. חשבתי אולי תתחפש היום, אתה... יש גם לגברים כאלה. את אותו הבוקר לא אשכח. בשנות ה-70 היו מגרש המשחקים של פיק. קילה בעשור הצבעוני של ילדי הפרחים הוא כתב תארים רבים, בהם אלבום השנה וזמר השנה. זה טוב לי, זה מוסיף לי. מוסיף להרגשה שלי הפנימית. זה מראה לי כל פעם שאני רצוי ושאוהבים אותי. טבע של אנשים, לרצות להיות קרוב לאנשים יותר מפורסמים. להיות באיזשהו קשר איתם. זה יפה. פיק זכה אז לגילויי הערצה שלא נראו כמותם לפני כן בישראל. צביקה, אתה היית הראשון בארץ שנערות התעלפו אצלו בהופעות. מה זה עושה לזמר שהוא מופיע על הבמה ופתאום הוא רואה, הן מתעלפות בקהל? כל התופעות האלה של ההרצה, כן. של מכתבים ושל תגובות כאלה בהופעות, בשבילי זה נורא חשוב, כי זה איזשהו סימן, איזשהו קריטריון לזה שהמוזיקה שאני כותב, שאוהבים אותה. השתתף בשבע תחרויות קדם אירוויזיון יותר מכל אומן ישראלי אחר. אבל רגע, השיא הגיע באירוויזיון 98. ביבה מריה, ביבה ויקטוריה, אפרודיטה. השיר שהלחין פיק למילותיו של יואב גינאי זכה בתחרות. ויקטוריה, קליאופטרה. היו לי שני דברים שעבדו טוב. דבר ראשון, כשהגענו לבירמינגהם, אני ניגשתי למנהלת של ה-BBC, ושאלה הראשונה ששאלתי אותה, מאיפה עולים לבמה כשזוכרים? הדבר השני, כשהגענו לחזרות הראשונות, ראיתי את המנחה היפה, ורציתי לתת את הנשיקה, והיא אמרה, אותי מנשקים רק מי שזוכה. לא יודעת מה לומר, אני פשוט עוד שנייה מתעלפת. כשעליתי לבמה לקבל את הפרס, דבר ראשון שעשיתי, ניגשתי אליה ואמרתי לה, עכשיו הנשיקה. אלה היו רגעים מאוד מאוד מרגשים, מאוד מיוחדים. הכרתי את צביקה האומן, צביקה המלודיסט, צביקה האיש, איש מצחיק מאוד, בעיניי עם ניצוץ של גאונות. פיק שב למעמדו בתור המאסטרו. הוא היה כוכב בתוכניות טלוויזיה, הועלה מחזמר המבוסס על שיריו בשם מרי לו, והוא זכה בהערכה המקצועית שחיכה לה כל חייו. כל השנים לא קיבלתי הכרה, נניח כמו למתי כספי.
שהוא לא כתב יותר ממני, ולא הצליח יותר ממני, אבל הוא כאילו המלחין הרציני, ואני כאילו, אתה יודע, כשאתה אומר צביקה פיק, אז אומרים בחורות. כשאתה אומר צביקה פיק, אז אתה אומר בגדים מטורפים. למה לא מוזיקה? מוזיקה ללב היא חודרת ומדליקה את כל הנשמות וגם מדביקה. היה נשוי עד שנת 1995 לפזמונאית מירית שם אור, ולהם שלושה ילדים, בן לי, דניאלה ושרונה. בשנת 2004 התחתן בשנית עם שירה מנור, ונולדו להם שני בנים. כשאתה מקשים כמעט את כל החלומות שאתה נורא קטן, אז אחרי זה, אתה יודע, אתה רק יכול לחזור על זה. יש לי חלום ילדות להיות טייס, וזה עוד לא עשיתי. ולא הייתי זמרת השנה, זאת אומרת, הכל הייתי חוץ מזמרת השנה. לפני כארבע שנים עלה צביקה פיק לטיסה מלונדון לישראל, שבמהלכה עבר שבץ מוחי. אך מאז השתקם ואף הצליח לשוב לבמה והשתתף בפסטיגל 2019. מאז היוודע דבר מותו ספדו לו רבים. ראש הממשלה לפיד, נשיא המדינה הרצוג וכמובן גם חבריו. עבד לנו אחד המלחינים הגדולים, אחד הכותבים הגדולים. אומן כזה גדול, מלחין גדול, אדם טוב. יהיה זכרו ברוך, כמו שאומרים, לכל זמן ועת לכל חפץ. בחודשים האחרונים עמל על מופע ותכנן לחזור לבמות. היום הלך לעולמו, בן 72, הניח אחריו חמישה ילדים ואין ספור לעתים.